ג'ו, מה הולך יוטיוב? אנחנו כאן עם עידור דיין. ממש עכשיו צילמנו לכם כמה סרטונים מאוד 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 מעניינים ומאוד איך אומרים? משעשעים? מאוד משעשעים, היה אימון קשוח מאוד. עשינו לכם כמה סרטונים מגניבים, ולפני שאנחנו נפרדים וכל אחד הולך הביתה, אנחנו כאן על גשר ליד קרן גבעתיים, צילמנו לכם משהו קצר עכשיו שבו אנחנו תכלס אומרים לכם למה לא יהיו לכם קוביות, או למה עד עכשיו לא השגת בטן שטוחה, ואנחנו לא מרחמים עליכם, כן? כי הרבה מאוד רוצים קוביות, הרבה מאוד רוצים בטן שטוחה, אבל לא מוכנים לעשות את העבודה הקשה. זהו, חסרים שם משהו, ואנחנו הולכים בקצרה לשבת ולהסביר לכם למה אין לכם קוביות, ואחרי שאתם יודעים את האמת הזאת, אין לכם ברירה אלא ללכת ולעשות מה שצריך לעשות. מה אתה חושב שמונע מהם להסיר את הקוביות? הם רוצים הכל עכשיו. אני רוצה עוד שבוע כבר לראות תוצאות. אני רוצה עוד שבועיים להיות על 6% שומן. הלוואי וזה היה ככה, אבל האמת היא שזה מצריך זמן, זה מצריך התמדה, אם זה בחדר כושר, להבין שלא בין לילה פתאום תהפכו להיות איזה שוורצנגר או מישהו אתם מדמיינים להיות בראש שלכם. זה תהליך שלוקח זמן, זה עקביות, אם זה בתזונה, אם זה באימונים שלכם, וככל שתתמידו יותר, התוצאות לא יאחרו להגיע. ואלו שבאמת מתמידים שנה אחרי שנה, ולא רק עושים את זה בשביל הקיץ, בשביל להיראות יותר חטובים רק לקיץ, הם אלו שבאמת ישיגו את התוצאות הכי טובות בגוף שלהם. מה אתה אומר? שילוב של הרבה דברים. אני חושב שבעיקר מה שעוצר הרבה אנשים זה שהם גם לא מודעים למה הם עושים, לא מודעים לזה שהבירה שהם שתו היום הייתה שמה, הם שוכחים פתאום, יש להם איזה אמניזיה, אתה יודע, שכחון כזה, כן, אני שותה בירה כל יום, ואכלתי אתמול פיצה, והיום אכלתי בורקס ופיתה, אז יש להם איזה שכחון כזה, ואז הם מאשימים איזה תוכנית או איזה כדור או איזה דיאטה שלא עבדה. אני תמיד אוהב להשוות את זה לחשבון בנק שלכם. אם יש לך עכשיו 1,000 שקל בבנק וכל יומיים עשית קניות באיביי או אמזון, ואז בסוף החודש ראית שנשאר לך איזה 20 שקל, איך זה? כי כל דבר קטן שקנית בסופו של דבר יסתכם להרבה סכום כסף. אותו דבר עם אוכל, אם יש לכם צריכה קלורית שאתם צריכים להגיע ואכלתם קצת פה ופה אכלתם דוריטוס ופה אכלתם קיפקף, הדברים האלה בסופו של דבר כן קובעים, ובגלל זה גם משקל לא זז. לא, אז זה דבר ראשון. דבר שני זה הרבה חברים. חברים מבילויים, אנשים יוצאים, מתחילים עם בנות, חייבים לשתות אלכוהול, או יוצאים חברים, שותים עוד איזה קולה, עוד איזה המבורגר. וכשאתה מחפש קוביות, אתה מחפש משהו שהוא לא שגרתי, אתה מחפש משהו שהוא לא, הוא לא הולך להיות קל להשגה, וזה אומר שהרבה דברים שאתה עושה היום, לא בטוח שהם יכולים להישאר איתך. אם אתה צריך לישון כדי לקום לאימון מחר או לאירובי מחר, אז יכול להיות שאתה צריך לוותר הפעם על בילוי עם החברים, או אפילו דייטים. אולי יכול להיות שאתה צריך לוותר על כמה דייטים השבוע אם אתה רציני לגבי האימונים שלך. זאת אומרת, זה עניין של סטנדרטים. להסיק קוביות זה באותו זמן להקריב דברים שאתה אוהב עכשיו, אוהב עכשיו, אוקיי? זה למה זה קשה. עכשיו בואו אני אגיד לכם שני הדברים שעכשיו חוסמים אתכם, אוקיי? אחד זה פוקוס. יש לכם, אין לכם פוקוס בחיים, זאת אומרת, אתם לא ממש מפוקסים על מה אתם רוצים. אז אתם רוצים קצת גוף טוב, קצת בנות, קצת חברים, קצת לימודים, קצת סקס, קצת עבודה, ובסופו של דבר אתם שמים את היום, הולכים לישון ב-11 בלילה, 12 בלילה, ונשארים כל היום עם קצת. אז קצת קיבלתם פה, קצת פה וקצת פה. וכמו עשינו בזמנו פודקאסט עם ניקולס על בנות ומעגל חברתי, כשאתה עושה קצת מהכל, מה שאתה מקבל זה בסך קצת תוצאות, ובסופו של דבר כולנו צריכים לראות קצת איזה פידבק מהיקום, מהגוף, מהתוצאות, whatever. אנחנו צריכים לראות איזה פידבק שמגיע אלינו שייתן לנו מוטיבציה קצת להמשיך, אפילו אם זה משהו בקטנה, כי לא ירדתי, קצת ירדתי בהיקפים, אבל כשאתה נותן קצת זה לא מספיק בשביל לראות איזשהו שינוי. הדבר הראשון הוא חוסר פוקוס. הדבר השני זה שאתה, הציפיות שלך הן לא בהתאם, אוקיי?
הציפיות שלך הן לא ריאליות. אולי ראית איזה מגזין, או איזה תמונה לפני ואחרי בפייסבוק או ביוטיוב, אולי איזה ראית איזה שטות מאמריקה שאומרים לך שבועיים לקוביות, מכיר את זה? בטח שמכיר את זה, מי לא עבר את זה. והציפיות שלך לא במקום, אז אתה לא רואה שבועיים תוצאות, אתה נטרף, איפה הקוביות שלי? אין שום דבר שקורה ביום או בשבוע שהוא ממש ממש שווה משהו. ציפייה, הציפייה שלכם, ברגע שהיא תשתנה, ברגע שתגידו, אוקיי, זה לא היום, זה לא הולך להיות עכשיו, זה לא הולך את שבוע הבא, אז אתה רגוע, מבין? אתה לא בסטרס לראות כל רגע את הקוביות בבטן, מבין? נכון. הציפייה שלכם, אם היא תשתנה ותהיה ריאלית יותר, אוקיי? אז אתם תהנו גם מהתהליך. אתה אומר סטנדרטים. כן, כשאתה יוצא עם חברים ופתאום החברים שלך מזמינים המבורגר או צ'יפס, אז רוב האנשים שמתאמנים ומבחינה מנטלית והסטנדרטים שלהם הם לא מספיק גבוהים, אז מה הם יעשו? הם יישאבו לסטנדרטים של הסביבה שלהם. וכשאתה נשאב לסטנדרטים של הסביבה שלך, אז אחר כך אתה מוריד את הסטנדרטים שלך, ובגלל זה גם זה ההבדל בין אלו שמצליחים להשיג גוף ולהתמיד בגוף הזה לבין אלו שרק רוצים להגיע לשם. אז באמת תעלו את הסטנדרטים שלכם ואל תשאבו לסטנדרטים של הסביבה שלכם, כי אם תשאבו לשם אז תקבלו גם את אותן תוצאות שלהם. סיבה נוספת שבגללה אתה לעולם נותר קוביות היא בגלל שיש לך שכבת שומן, יש לך שכבת שומן מעל הקוביות ואתה מתעלם מזה ואתה חושב שאם תעשה איזה כמה תרגילי בטן אתה תוריד את השכבת שומן, וזה לעולם לא הולך לקרות, אוקיי? השומן לא ירד בגלל תרגיל, הוא ירד בגלל הדיאטה שלך, בגלל התזונה, בגלל הפחמימות שאתה מכניס לפה, בגלל המיצים והבירות והאלכוהול וכל הדברים האלו. ואם אתה חושב שאתה, בגלל שאתה עושה איזה תרגיל או שתיים לבטן ושורף לך, אם אתה חושב שבגלל זה ירד לך השומן לבטן, אתה הולך להתאכזב שוב ושוב ושוב. כי כולנו עשינו אלפי כפות בטן בחיים, אלפי, מי יסודי, ועדיין השומן הזה לא זז. אז אחד הדברים שנדבר עליהם גם ב-97 אקספרס, שזו התוכנית שלי להוריד את השומן הבטני ותוכנית של חיתוך שממש מעלימה צדדים ושומן בטני, זה שתרגילי בטן זה לא מספיק. מה שאתה מכניס לפה, האם זה מלא בנתרן, האם זה מלא בסודיום, האם זה מלא האם זה מלא פחמימות שהן פשוטות שמזניקות לך את רמות הסוכר בדם. מה שאתה מכניס לפה זה מה שיקבע האם השומן ירד או יותר גרוע מזה, האם הוא יעלה, אוקיי? מעבר לזה, זה לא מספיק לעשות רק אירובי. נכון. רואים כאילו מלא אנשים רצים רק על הליכון, באים עושים שעה שעתיים על הליכון, ומסתבר שבדרך כלל אלה שעושים כל כך הרבה אירובי הם אלה שהם קצת בעודף משקל. כי ככל שאתה גם עושה יותר ויותר אירובי, גם רמות הקורטיזול שלך עולות, גם אתה נהיה אחר כך מן הסתם יותר רעב. זה לא שהגוף שלך מפגר והוא לא יודע. עשית עכשיו שעה ריצה, אחרי שעתיים, תאמין לי שאתה תרגיש שאתה רעב, נכון או לא? זה עושה אותך יותר רעב. בטח. יותר לך יותר, גם יותר מקום ליפול ולטעות ולאכול דברים שאתה לא אמור לאכול, במיוחד עם אם המקרר שלך מלא בדברים שלא אמורים להיות שם, ואם התזונה שלך לא מסודרת, אז אתה מגיע הביתה ואתה מנשנש כי אתה רעב. זאת אומרת, אתה שם לעצמך רגליים כשאתה עושה יותר מדי אירובי. יש מקום לאירובי, אוקיי? יש מקום לאירובי, אבל תלוי כמה, תלוי מתי, תלוי מהי רמת העצימות, תלוי מה אחוז שומן שלך. זאת אומרת, זה תלוי בדברים, לא סתם לרוץ כדי לסחוף כמה שיותר מהר, כי אתה רוצה לחפר על מה ש... על כל, אתה יודע, הם מנסים לרוץ מהר, כי 20 שנה הם לא עשו כלום, אז עכשיו הם רוצים, ככל שאני ארוץ מהר, ירוץ הרבה, יתאמן 5-6 פעמים בשבוע. זהו, אז ירד. לפני זה היית רגיל רק ללחוץ על השלט, שזה אולי היה הפעילות אירובית הכי גבוהה שעשית. עוד טעות שאני רואה גם אצל הרבה, הם פשוט לא אוכלים כל היום. רוב היום אתה לא אוכל שום דבר עד שאתה מגיע בערב, והמוח כשהוא רעב הוא לא חושב יותר מדי טוב, אז אתה כל היום לא אכלת, אז וואי אני רעב, אז פשוט מה נעשה טוב? בוא נזמין אוכל, משהו בחוץ. ותאמינו לו, בארוחה אחת אתה יכול להגיע ל-2000 ומשהו קלוריות ככה, וברגע שאתה עושה את זה יום אחרי יום, אז אתה במאזן חיובי והגוף שלך עוגר עוד שומן, כי אין לו מה לעשות עם זה, אתה גם ככה לא זז ביום יום שלך. מהכיוון השני הם גם
או שהם לא אוכלים מספיק, ואז אין להם מספיק חלבון בתזונה, אז המסת שריר שלהם יורדת, כי הם עושים יותר מדי אירובי, כי הם לא אוכלים מספיק חלבון לשמור על השריר, אז הם מאבדים הכל, ובמקום לרדת באחוזי שומן, הם עולים באחוזי שומן, כי הם איבדו את המסת שריר. אוקיי, אז אם יש לך יותר מדי אירובי, אם אתה עושה רק תרגילי בטן, אם אתה יוצא עם חברים ולא שולט בפה שלך ובידיים שלך, אתה אשכרה, אתה מבין, כשאתה יוצא עם חברים אתה מזמין אלכוהול, אתה אשכרה משלם להוסיף לעצמך אחוזי שומן, זה מה שאתה עושה, אתה משלם כסף כדי לקבל אחוזי שומן. אז אם אתה שותה יותר מדי, אם אתה יוצא עם חברים יותר מדי, אם אתה לא נח מספיק, אוקיי? ואם אתה לא עקבי, זאת הסיבה שאין לך קוביות, וזה לא משנה מה תעשה, אוקיי? זה לא משנה איזה תרגיל בטן תעשה. ואני חושב שהרבה מאוד אנשים, אנחנו עכשיו צילמנו לכם אימון בטן מטורף, אוקיי? מטורף. אני עד עכשיו מרגיש את הבטן ואת הלחסונים. רוב האנשים, אני רואה אותם, זה פשוט מדהים, הם עושים את התרגילי בטן שלהם מהאפליקציות, מאיזה דמות כזאת שזזה. כן. והם לא מבינים שלדמות אין טכניקה. הדמות מראה לך איזשהו צורה בסיסית לזוז, ואתה לא רואה שהדמות משתמשת יותר מדי בצוואר, או שהגב התחתון בכלל זז יותר מדי. זאת אומרת, זה לא משהו שאתה יכול לסמוך עליו. האפליקציות האלה, כל האנשים האלה שזזים כך, כמו רובוט, אתה לא רובוט, אוקיי? מה אם הרגליים שלך קצרות יותר מהרגליים שלו? מה אם אתה גבוה? מה אם אתה נמוך? אוקיי? מה אם אתה לא רואה דברים שבדמות אי אפשר להראות? אתה מבין? הטכניקה שם היא לא נכונה. אני ראיתי היום כמה סרטונים כאלה של ה... אתה מכיר את זה? כן. יוטיוב של הזה? שזה. זה רק רובוט, אוקיי? זה לא מראה לך טכניקה נכונה, ויוצא שאתה בכלל מכיב לעצמך בגב, עושה לך עוד כאבי צוואר, והבטן זה הדבר האחרון שאתה עובד עליה בתכלס. אתה מבין? לדעת באמת להפעיל גם את השריר העיקרי שאתם רוצים לעבוד עליו. לא משנה איזה תרגיל אתם עושים, בין אם זה לבטן או לשריר אחר, כמה שתדעו לדעת לכווץ את השריר שלכם בתחילת התנועה או לפני שאתם בכלל מזיזים, זה יעשה שיפור משמעותי בכלל לכל האימון. אז אם סתם כמובן אני עושה יד קדמית ואני דואג לכווץ אותה, או לפני שהרמתי, אני ארגיש פעם בהרבה יותר טוב אם אני סתם אעשה ככה. אותו דבר לגבי הבטן, לכווץ בטן ורק אז לעלות ולכווץ את הבטן. אז זה דברים שדווקא מאוד עוזרים. עוד דבר אחד שאני הייתי רוצה להוסיף, בני אדם הרי מונעים משתי סיבות עיקריות, הם יעשו הכל בשביל להימנע מכאב ויעשו הכל בשביל להשיג הנאה, ורוב האנשים יעשו הכל בשביל להימנע מכאב. וכשאנשים חושבים על ספורט וכושר, אז מה הם חושבים? אני צריך לשים נעלי ספורט עכשיו, אני צריך עכשיו לנסוע את כל הדרך עד לחדר כושר. אז הם חושבים על כל הדברים שיגרמו להם להרגיש לא טוב, וכשבן אדם פועל ממניע כזה, הוא בסופו של דבר ירצה להימנע ממנו והוא לא ירצה לפעול. אז רוב האנשים פשוט לא ילכו לחדר כושר, הם לא יתאמנו, כי הם חושבים על הנעליים והכל. אז שנו את האסוציאציה הזאת בראש. כשאתם חושבים על חדר כושר, כשאתם חושבים על להתאמן, תחשבו על ההנאה שזה ייתן לכם, על איך אתם תיראו, על איך אתם תרגישו. וכשאתם באמת מונעים מזה, אתם תראו כמה אתם תרצו להתקרב לזה ולא להתרחק מזה. אותו דבר גם עם אוכל. קיצור, פאקינג פוקוס. פוקוס. FOCUS. פוקוס. פוקוס על מה שאתם רוצים, ולהיות מסוגלים להגיד לא, אוקיי? להיות מסוגלים להגיד לא לכל דבר שעומד בדרך שלכם. עד כאן ולוג מספר 88, אולי לא, נראה לי זה 15, או 10, או 11. אם אתה עדיין לא רשום לערוץ שלי, אז המצלמה שלי כועסת. אם אתה עדיין לא רשום לערוץ שלי, נשם עכשיו, אנחנו מלאים כל הזמן תוכניות אימונים, תזונה, מוטיבציה, איך להתמיד ואיך לפתח את הגוף, ותצטרף לערוץ שלנו עכשיו, זה פשוט בלחיצה אחת, זה חינם, זה לא עולה כסף, אתה תקבל עדכונים על הסרטונים שלנו. חיים כהן, אתה רוצה להגיד את השם שלך? ולידור דיין. ולידור דיין, תגעו אחריו בפייסבוק, הבחור נותן השראה והרבה מאוד מוטיבציה. שווה לעקוב אחר, בקיצור, אין הרבה כאלה. אנחנו נתראה בסרטון הבא, אריות. אריות? יום בוס, ביי ביי. ביי ביי.